שלום אדם, בזריזות, איך מוסיפים תפריט נפתח עבור התרומה, למוצר הזה. אני הוספתי לך את האופציה, אז בוא ניגש רגע לעריכה. אתה יכול לראות פה למטה שתחת האזור הזה יש אדונס, אתה רואה? כשאני לוחץ על זה, הוא פותח לי תפריט קטן, שבוא נוסיף קבוצה חדשה. נלחץ על New Eden Group. אנחנו רוצים שזה יהיה checkboxes. לא, סליחה, אנחנו רוצים שזה יהיה select box, כדי שזה יהיה תפריט נפתח. בוא ניתן איזה שם. בוא נכתוב, נקרא לו עבור מי תרצו לתרום. בוא נגיד לו שזה יהיה חובה, required field, שהוא יהיה חייבים לעשות את זה. ובוא ניתן תיאור כלשהו. אנא בחרו עבור איזו עמותה תרצו לתרום. ועכשיו ניתן את האופציות. בלי תשלום, כלומר, רק כדי שיוכלו לבחור, אבל זה לא יעלה את המחיר. אם במוצרים אחרים, דרך אגב, תרצה להוסיף אופציות שמעלות את המחיר, אז אתה יכול לעשות את זה ככה. אז בוא ניתן, נגיד, עמותת עלה, ונעשה עוד אחד, נעלה עוד אחד, וגם נוסיף, אני יודע, בית עמינדב. בוא נוסיף עוד אחד. מפעל הפיס. אוקיי, מספיק. זהו, עכשיו סיימת, לא צריך לשים מחירים. בוא נשמור. עדכון, המוצר. עכשיו בוא נרענן. והנה זה מופיע, אתה רואה? עבור מי תרצו לתרום? אנא בחרו עבור איזה מותה תרצו לתרום, אפשר לבחור. וזהו, וזה מוסיף, אפשר להוסיף את זה לעגלה. מאוד מאוד פשוט.